ערב טוב לכם, אנחנו בתוכנית הכלכלית, שלום לכם. השבוע עבר בכנסת חוק רע. חוק שמחייב חברות שמעסיקות מעל 518 עובדים לדווח על פערי השכר בין גברים לנשים. אגב, למה 518? כי זה 100 פעמים חמסה ועוד פעם אחת חי. לא צוחק אתכם, זה אמיתי. אבל עזבו את זה רגע. תראו, אני רוצה להגיד למחוקקים שלנו, תפסיקו להתערב לנו בחיים. תפסיקו להגיד לעסקים פרטיים כמה לשלם לאיזה עובד. תפסיקו להגיד לאנשים שהשקיעו הון פרטי שלהם ולקחו סיכונים אדירים איך לנהל את העסק שלהם. זה לא העסק שלכם. אתם ברובכם לא מבינים בזה וגם לא טובים בזה, אז אל תפריעו. עכשיו, למה אני כזה קשוח? תראו, אני בעד שוויון בין נשים לגברים. והוא גם הולך ונוצר דרך אגב. הפער בשכר לשעה בין נשים לגברים הוא 16%, והוא הולך ויורד. במקביל למודעות לאחריות תאגידית ולערכי שוויון שהולכים ומתחזקים. אז למה לחוקק עכשיו חוק שמטיל על העסקים עוד רגולציה, עוד בזבוז זמן ומשאבים יקרים, עוד דוחות? למה לעורר תרעומת בין עובדים שמעורכים כיום לפי הכישורים שלהם, הנאמנות והתרומה לעסק, ולא לפי מגדר? למה להכניס שיקולים זרים בגלגלי הניהול של המגזר העסקי? למה לנסות לתקן בכוח משהו שממילא נמצא בתהליך תיקון טבעי ונכון? ואני כבר לא מדבר על משבר הקורונה והכל, עזבו, אני מדבר על דברים רגילים. אגב, החוק היה אמור לחול על עסקים שמעסיקים 100 עובדים ומעלה, אבל בגלל התנגדויות צודקות התחילו עם חברות גדולות יותר במטרה להרחיב בעתיד את ההרס גם לחברות קטנות. חברת הכנסת אתי עטייה, שיזמה את החוק, לא כל כך רצתה לבוא להגן עליו. אולי צריך לחוקק חוק שחבר כנסת שמחוקק חוקים יחויב לעמוד מול הציבור ולהסביר אותם. וכרגיל, לא רק בנושא הזה, אם יש בין הצופים מישהו או בין הצופות שחושב הפוך ממני או מדוברים אחרים בתוכנית ויש לו נימוקים חכמים, אתם מוזמנים ליצור קשר איתי בטוויטר או בפייסבוק. אני אשמח לשמוע, ואם זה רלוונטי, גם להזמין אתכם לתוכנית להגיד את דעתכם. זהו, ואנחנו מתחילים עם מנכ״ל ישראל אורי סירקיס. ערב טוב לך. ערב טוב. ראינו במבזק את החסידים באומן שתקועים שם. זה קשור אליכם? אתם התעסתם אותם אגב? לא, אנחנו לא התעסנו אותם. אנחנו אגב כל שנה מטיסים אלפי חסידים לאירוע הזה, וגם השנה הגשנו בקשות להרבה מאוד טיסות. חלקן אושרו, חלקן לא. אבל אנחנו כחברת תעופה, גורם שהוא מפוקח על ידי הרגולטור שלנו, רשות תעופה אזרחית, ואנחנו שועים גם להוראות שלהם וגם כמובן להמלצות של משרד הבריאות. כן. ובהתאם להנחיות משרד הבריאות, הטיסות הללו לא תתקיימנה לעת הזאת. בעצם מי קובע מי מטיס? מי קבע שדו... לא אתם תטיסו אותם אלא חברת תעופה אחרת? אז זאת הייתה בטח חברה לא ישראלית, כי... אלעל וארקיה לא טסות. יש פועלת... על הנתיב, חברת תעופה מקומית, והיא מטיסה אנשים בלי קשר. זאת אומרת, היא מטיסה אנשים, אגב, אנשים יכולים להגיע לאוקראינה לאו דווקא בטיסה ישירה. יכולים להגיע באמצעות טורקיש איירליין שפועלת באמצעות חברות אחרות, וזה שיקול שלהם. שיקול שלהם היה להקדים ולהגיע. אגב, כל אלה שהגיעו עכשיו זה אנשים שלקחו בחשבון שהם יידרשו ל-14 ימי בידוד, אז הם הקדימו את הגעתם. הקדימו את הגעתם, כן. תגיד, בכלל היום אנחנו, אלה שלא טסים ולא טסו בתקופת הקורונה, אתה יודע, היו סיפורים שיהיו מחיצות במטוס, שיהיו מושבים בין לבין. אני מבין שכל זה לא קיים, הטיסה רגילה כמעט מלאה רק עם מסכות כל משך הטיסה? גם כאן, אנחנו לא ממציאים שום דבר. אנחנו שועים ל... הוראתם של יצרני המטוסים, במקרה שלנו מטוסי איירבאס ומטוסי ATR, ולהמלצות של רשות תעופה אזרחית ושל כמובן ארגון חברות תעופה עולמי. ברגע שאין מגבלה, אז אנחנו פועלים בהתאם להנחיות הללו. אנחנו היום טסים בעצם עם שלושה פרמטרים שהם שונים מאשר בשגרה. הראשון זה כמובן הדיילים, הם כולם עוטים גם מסכות, אבל הם מצוידים במסכות, בחליפות
קוראים לזה חליפות חלל, שמסופקות על ידי משרד הבריאות, שמבטיחות שגם אם יש חולה קורונה במטוס, אז הם לא חשופים, והאחריות שלנו כמובן זה להגן על אנשי הצוות. הדבר השני זה שכל הנוסעים הם מסכות, והדבר השלישי שיש אזור במטוס שהוא מיועד לבודד את הנוסעים מאנשי הצוות בזמן של מנוחה, וגם יש אזור שמיועד במקרה ומזהים חולה, מישהו עם סימפטומים של קורונה בזמן הטיסה, כן. אז אפשר לבודד אותו ולהושיב אותו לבד בתוך כן. הטיסה. וחוץ מזה, טיסה רגילה לחלוטין, אוכל, אם מוגש, אז הוא מוגש באריזות סגורות, קופסאות. לא? כן. איך זה קורה בעצם שיש שלוש חברות תעופה ישראליות, וישראל היא היחידה שטסה, שהמשיכה בעצם כל הזמן לטוס, אתה יודע, ראיתי פרסום ישראל, 7 מטוסים, 10 טיסות ביום, איך, למה דווקא אתם, ארקיעה מושבתת, אל על מושבתת? זה החלטה עסקית, החלטה תפעולית, וגם באיזשהו מקום החלטה בטיחותית. והתפיסה שלנו... למה בטיחותית? כי התפיסה שלנו אמרה שאנחנו רוצים להבטיח שהצוותים שלנו ישמרו על כשירות וימשיכו לטוס, וימשיכו לטוס כאילו לא ירד דבר. וכמובן, השאלה שעמדה לפנינו זה, אוקיי, אם הם ימשיכו לטוס, את מי הם יטיסו, בטח אם יש סגר וכו'. ולכן עשינו שני מהלכים מיד בהתחלה. אחד, בשקיפות מלאה, דיברנו על כך עם, בעיקר עם צוותי האוויר שלנו. צוותי האוויר שלנו החליטו שהם, במקום להשאיר צוות כוננות, מה שנקרא, הם כולם יורידו את השכר שלהם בשיעור של למעלה מ-50%. וכולם ימשיכו לטוס, וכך היה, והם שמורים על כשירות, ואז כבר נוצרות הזדמנויות, ומכיוון שאתה נמצא על המגרש, אז אפשר לבצע עוד ועוד טיסות. אז זה כמובן היה אלמנט אחד. האלמנט השני היה טיסות לאילת. אנחנו סבורים, היינו סבורים, אנחנו חושבים גם היום, שלא מדובר רק בצורכי נופש, כמובן שהיום זה כבר צורכי נופש, אלא מדובר... באחריות תאגידית, בלי ציניות. יש אנשים באילת שצריכים להגיע לביקורים רפואיים, יש אנשים שרוצים לבקר את המשפחה שלהם, יש אנשים שצריכים לעלות לשבעה, וצריכים להחזיק את הקשר הזה, הקשר האווירי עם העיר. וככה עשינו, היו לנו, באפריל טסנו בסך הכל 1,700 איש, היו לנו ימים שהיה נוסע אחד על הטיסה, 7 נוסעים על הטיסה, זה היה מאוד מאוד קשה לראות את זה בטח ברמה הכלכלית, אבל אנחנו חושבים שיש צדק פואטי בעניין הזה, ואנחנו מסיימים עכשיו את אוגוסט עם כמות נוסעים יותר גדולה מאשר הטסנו באוגוסט שנה שעברה לפני הקורונה. תשמע, זה מדהים. קודם כל, מה שאתה מספר על הטייסים שהם באו בהתנדבות ואמרו, אנחנו עכשיו מוותרים על 50% מהשכר או יותר, כדי שכולם ימשיכו לטוס ולא יצאו אנשים לחל"ת. כשאתה רואה מצד שני, ואני אשאיר אותך לדבר על ישראל, אבל אתה רואה מצד שני את ועד הטייסים של אל על שמתעקש על מיליון דברים ולא טס, יש פה דבר שהוא באמת באמת יוצא דופן. אני רוצה ברשותך להקריא, ראיתי בפייסבוק משהו שכתב מנהל נתב"ג. מנהל נתב"ג מגיב בפייסבוק וכותב, חברת ישראל, המנהלים, הטייסים, עובדי הקרקע, כולם כאחד הוכיחו במשבר הגדול הזה, במשבר הגדול ביותר בתולדות התעופה, כי מזן נדיר, המקצועיות, הראש הגדול, הערבות ההדדית, הערכים, העירו את האפלה במשבר, בראשם, בראש כולם, אורי, שקט צנוע בגובה העיניים, מקצועי וערכי, ואני לא אמשיך, אבל תשמע, זה מדהים. אני לא אשאל אותך איך עושים את זה, אז בוא נעבור רגע הלאה. יש טיסה עכשיו לדובאי, יש מכרז על טיסה של המשלחת הישראלית לדובאי, ראש המל"ל, חבר'ה גם מארץ וגם מארצות הברית, ומתחרים במכרז הזה אל על ואתם, ובעצם פתאום אל על בא ורוצה לטוס, היא לא טסה כל התקופה הזאת, ועכשיו היא מתחרה אתכם במכרז? טוב, באופן טבעי, נחזור רגע לדברים של מנהל נתב"ג, אנחנו החלטנו שאנחנו לא עוצרים. כי כשעוצרים, אז אתה לא יודע, כשאתה הולך לישון, אתה לא יודע לאיזה עולם תקום. ומה שחשוב בעניין הזה, זה משפט שקרן סקאי הטביע בחברה, שאומר
מי שישן על הרצפה, אז הוא לא יכול ליפול מהמיטה. ובעצם מה שהיינו צריכים לעשות זה תוכנית התאמה מאוד מאוד אגרסיבית ומאוד מהירה ברמת ההוצאות שלנו. וכשראינו שאנחנו מסוגלים לעשות את זה, אז אמרנו, אוקיי, נשאיר את המטוסים ונתחיל בתהליכים במסע ומתן עם בעלי המטוסים ועם הבנקים וכו', ובאמת אנחנו טסים. אנחנו מתחילתו של המשבר הטסנו 100,000 נוסעים, הבאנו למעלה מ-1,500 עולים חדשים, חילצנו קרוב ל-10,000 ישראלים, ביצענו עשרות רבות של טיסות מטען וכו'. כן. דובאי מאוד, אנחנו מאוד רוצים לעשות את הטיסה הזאת, אנחנו גם קיווינו שיהיה באיזשהו מקום אפילו פטור ממכרז, כי יגידו רגע מי קשיר והוא יטוס. החליטו לצאת למכרז, ואני מקווה ש... תגיד לי, בעצם בחמש שנים האחרונות אני חושב, שלוש חברות התעופה הישראליות הרוויחו ביחד 100 מיליון דולר, זה נתון ששמעתי ממך. זה בחמש שנים, זה לא הרבה, זה נשמע הרבה 100 מיליון דולר, וגם לרבים איתנו נראה שחברות התעופה בכלל מפסידות, זה לא הרבה, כי זה על מטוסים במיליארדים, וצריך לשרת פה חובות והלוואות להחזיר והכל. וישראל בעצם הרוויחה חצי מהסכום הזה, נכון? ישראל מציגה רווח... כבר חמש שנים ברציפות, עד סוף 2019, ממוצע 10 מיליון דולר בשנה. יש לה מודל עסקי מאוד ייחודי, יש לה DNA אחר, כמו שכותב פה מנהל נדבג, היא בעצם אורזת חופשות עבור ישראלים במחירים מאוד נוחים, ובעצם מאוד מאוד תחרותית ביכולות שלה, ביכולות התפעוליות שלה וכו'. התעשייה הזאת היא, כמו שנאמר, על אותם חולי קורונה, יש הפרדה בין כאלה שהם חולים רגילים ובין כאלה שיש כן. להם מחלות רקע. תעשיית התעופה, יש לה מחלת רקע והיא שולי רווח מאוד מאוד נמוכים, עם תחרות מאוד מאוד אגרסיבית, והיא כמובן נובעת ממחירם הגבוה שלה והשקעות העוניות שנדרשות במטוסים. הרי מה שקורה ברגע שקנית מטוס חדש, אז באותו רגע אתה בפיק, ומאותו רגע אתה רק הולך ומדרדר, והפחת גדל וכו'. ובאמת צריך למצוא את הדרך גם להתחדש, גם להמציא את עצמך מחדש כל הזמן, אבל הדבר הכי משמעותי, אני חושב שזה הכוח של ישראל, שהיא כל הזמן מקטינה את ההוצאות שלה, היא כל הזמן במאבק על החלק הזה במשוואה, משום שזה מה ש... יאפשר לה לשרוד לאורך זמן. אתה רוצה לי להוסיף על זה עוד משהו, משהו ככה משלי, כי אני מתעסק המון בנושא הזה של אחריות תאגידית והוגנות של חברות, והסיבה שאני ביקשתי ממך לבוא לפה, זה דווקא בגלל הנושא הזה, כי ראיתי עוד פוסט של מישהו, זה חברת תיירות שרכשתם, ואיך הוא כותב עליכם, ואיך הוא כותב שאתה בשיא העסקה, ולא משנה מה קורה, פתאום אתה מתפנה לטפל באיזה מישהו שנתקע באירופה, באיזשהו מקום, בלי טיסה והכל. תשמע, וכשאני מסתכל באמת, אני מסתכל מצד אחד על אל על, ואני נוסע מתמיד באל על, ואין לי שום דבר נגדם, אבל כשאני מסתכל מצד אחד עליהם, ועל יושב ראש, ועל ועד הטייסים שעושה בעיות והכל, ואני מסתכל על חברה כמוכם, עם כל המחמאות שהיא מקבלת, ועל השירות והכל, ועל טייסים שעושים הכל למען החברים שלהם, ולמען החברה, גם לא רק למען החברים שלהם, זה גם למען החברה, וממשיכים לפעול בתקופה כזאת. אני חושב שזה חלק מהעניין, וזה חלק מההצלחה, ואם אתם, יש לכם 50% מהרווחים של שלושת חברות התעופה, אני חושב שזה במידה רבה בגלל זה, כי בעולם כבר יודעים שחברות הוגנות מרוויחות יותר לאורך זמן, וגם מתקיימות ושורדות יותר לאורך זמן, ויכול להיות ש... זאת אומרת, מבין שלושת החברות האלה כרגע, סיכויי שרדות הכי גבוהים הם שלכם, נכון? לא, אני לא חושב אני חושב שהאירוע... אני חושב שלכם, כי קודם כל אתם הפסדתם הכי פחות, התזרים המזומנים שלכם הוא רק מיליון דולר במינוס. האירוע עוד לא התחיל. ברבעון הזה. האירוע עוד לא התחיל, אנחנו אפילו לא במחצית הדרך לפי הערכות שלנו. אנחנו בעצם צועדים פה בתוך השממה התיירותית הזאת כבר 5-6 חודשים, ולפי הערכות האופטימיות ביותר, יש לנו עוד 8 חודשים לצעוד עד שנגיע לפסח, אחרי החורף, יבוא האביב, כן. איתם שאיפות כלב אחות.
בלי סיוע של המדינה, לדעתי, יש לכם את הסיכויים הכי טובים לשרוד. אם המדינה תיתן מה שהיא תיתן למי שהיא תיתן, זה משהו אחר, כמובן על חשבוננו. אבל בלי הסיוע של המדינה, או עם סיוע שווה, לדעתי, אתם... ואני מאחל לכם גם הרבה הרבה הצלחה. תודה אורי רבה. אורי סירקיס, מנכ"ל ישראל, תודה רבה שבאת. תודה רבה, ערב טוב. פרסומות קצרות, מיד חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם שני אנשים מאוד נחמדים, בועז ארד ממייסדי התנועה הליברלית ומנהל מרכז אין רנד, נכון? כן. ויעקב כהן, נכון? עורך דין למשפט חוקתי ומנהלי. כן. אנחנו איתכם באותו נושא, אבל בשני דברים נפרדים, ואני רוצה להתחיל איתך, יש, הבנתי, תביעה ייצוגית נגד חברת וולט, חברת השליחים הזאת. בוא תספר לנו, כי אני מניח שרוב הצופים שלנו לא יודעים מי זה חברת וולט, אז בקצרה, מה זה החברה הזאת ואיך היא עובדת? חברת וולט הוקמה בערך לפני שנתיים, כאשר היא הציעה מודל הפעלה חדש, זאת אומרת, השליחים הם לא שכירים של החברה, הם לא מועסקים על ידי, אלא הם עצמאים. אז מצד אחד השליחים נוסעים בכל העלויות של העסקתם, מבחינת תשלומי ביטוח, מיסים וכו', מוצאים חשבוניות. מצד שני, הם מרוויחים הרבה יותר בצורה משמעותית מכל שליח בחברה אחרת. בעצם סוג של עצמאים, יש להם עוסק מושא, מוצאים חשבוניות. ויש להם גמישות שאין אותה בשום מקום אחר. הם יכולים חודש להפסיק לעבוד ואז להמשיך לעבוד. זה אידיאלי לסטודנטים, צריכים להתכונן לבחינות, יכולים להפסיק. זה אידיאלי לאנשים שרוצים לראות את הילדים עוד... הם יכולים לעבוד יום כן, יום לא, מתי שהם רוצים? כן, יום לא. חלק מהיום הם קובעים את הלוח עבודה שלהם בצורה עצמאית, והם עובדים כעצמאים, וחברת וולט בעצם נותנת מערך סינכרון בין כל השליחים שיכולים לתת מענה. עכשיו, החברה... אני בעצם חברה, עכשיו אני רוצה שליח בעצם, אני פונה לוולט, מה וולט אומרים? שולחים לכולם מי פנוי באלנבי, כאילו? הם בעצם עובדים בצורה, במודל דומה לאובר, ומשלחים את השליח המתאים ביותר, הפנוי שיכול לעשות את הסיבוב המתאים ביותר, לאסוף את המוצרים, להביא את הארוחה החמה, את הרכישות וכך הלאה. הם יודעים איזה שליח עובד באותו רגע או לא, או שהם פשוט מוצאים... הם יודעים איזה שליח עובד, הם מתאמים ביניהם ומוציאים אותם. איך הם יודעים דרך איזו אפליקציה שמסומן להם שם מי זמין ומי לא? אני מניח שהכל עובד שם בצורה אפליקטיבית, משוכללת, עם פלטפורמה נוחה, וכמובן בוחרים, כל מי שנכנס לעבוד בוולט עובר איזשהו סינון, ונבחרים אנשים שהם אמינים, שיכולים לעבוד, וכמובן הם נשארים שם רק אם הם נותנים שירות אמין ועדיב, ומקבלים חוות דעת חיוביות. והם נוסעים על הקטנועים שלהם? והם נוסעים על הקטנועים שלהם, או על האופניים שלהם, או ברכב שלהם, כל אחד לפי הבחירה שלו, אבל בדרך כלל זה קטנועים ואופניים, על מנת להגיע במהירות. עכשיו, הוולט פועלת בערך שנתיים בישראל, אבל היא זינקה בצורה חסרת תקדים עם התפרצות הקורונה, כיוון שהדבר היחידי שאפשר בכלל לענף המסעדות שפרפר בגסיסה, נכון, עוד איכשהו לשרוד, היו אותם שליחים שבגלל מודל התעסוקה המיוחד הזה, אפשר היה לגייס אלפי שליחים בבת אחת, במיוחד על רקע אבטלה גואה בשוק, ולהפעיל אותם ולתת להם מענה שבו הם גם הרוויחו יפה, היו להם תנאים גמישים. כן. ואגב, שהתחילה הקורונה, אז אני פרסמתי איזה פוסט בפייסבוק, שרואים שם, הכל שומם, נגיד, אני עובד בסרונה, הכל שומם, רואים רק שליחי וולט יוצאים ונכנסים, ואני כותב שם, מעולם לא חוו כל כך הרבה, כל כך הרבה לכל כך מעט אנשים. אני, האמת היא שאני הקפדתי בתקופת הקורונה, לפחות בהתחלה, לא לצאת למסעדות, אבל להזמין כל הזמן, נכון? כדי לתמוך במסעדות. תגיד לי רגע, אוקיי, עכשיו, כמה זמן עובדים בעולם? וולט, כמה זמן קיימת בעולם? אני לא יודע לגבי העולם, אבל וולט היא תופעה חדשה יחסית. זו חברה פינית. היא תופעה חדשה יחסית, והיא חלק מהשוק הזה שהתפתח עם אובר, עם פייבר, עם כל הפלטפורמות שמאפשרות לעצמאים לתת שירותים. ואז מה קורה? מגישים תביעה ש... מי מגיש תביעה ולמה? למעשה, מי שמגישים את התביעה זה עורכי דין שלכאורה מייצגים את שליחי וולט הנפגעים. עכשיו, בפועל שליחי וולט לא נפגעים, כיוון שיש יותר מ-10,000 איש שעומדים בתור ורוצים לעבוד בוולט ולא מקבלים אותם עדיין, והם צריכים לעבוד אצל אחרים בינתיים, ומה גם שיש טנביס ויש גם חברות אחרות שהם יכולים לעבוד שם, פשוט להרוויח חצי, אבל לעבוד שם.
אז שליחי וולט לא נפגעים, אבל לכאורה בשם שליחי וולט הנפגעים, עורכי הדין מפעילים בתביעה ייצוגית את מה שאני מגדיר כזרוע התפעולית של ההסתדרות, שנקראת גם בית המשפט לעבודה, ומנסים עכשיו לכפות על החברה להתחייב בתנאי העסקה, הפרשות וכו', ולקבל את השליחים במה שנקרא העסקה ישירה ולא כעשרת העסקת התנאים. יש פה עסק שמעסיק פרילנסרים בחשבונית, שגם מרוויחים יותר משליחים שכירים, ובאים עורכי דין ואומרים, לא, אתם תעסיקו אותם כשכירים. עכשיו, עורכי הדין האלה אמורים אבל לייצג לפחות חלק מהשליחים, או משהו שהם יכולים לבוא בלי לייצג אף אחד ולהגיד... תראה, מספיק להביא שליח מתוסכל אחד שאולי פוטר, או אולי מתוסכל, או אולי רוצה בשביל איזה עמלה לתת את השירותים. כדי לעשות את זה. ומספיק להביא אחד, שניים, ולהגיד, אנחנו מייצגים את כלל השליחים הפגועים, ויש מספיק לוחמי צדק חברתי שיגידו, כן, הם נפגעים, אפילו הם לא מודעים מזה, הם חיים בתודעה כוזבת. אז השליחים של וולט חיים בתודעה כוזבת, מתפרנסים יפה, כן. ויש מי שיסביר להם איך המציאות עובדת, ואני מקווה כן. מאוד שלא יצליח בזה. כיוון אוקיי. שהדבר הזה פשוט מקומם. יעקב, אלן, טוב, אתה עורך דין, משפט מנהלי וחוקתי. תגיד לי, אני זוכר מהלימודים האקדמיים שלי לפני איזה 80-90 שנה, כשאתה בודק האם עובד בחברה או לא, יש כמה מבחנים, האם העובד משתמש בציוד של החברה, האם החברה מפקחת על השעות שלו, כל מיני מבחנים כאלה שכשאני מעביר לי בראש את מה שאני זוכר מהלימודים האקדמיים, אני אומר, שום מבחן לא מתקיים פה, אז מה מסתמכת התביעה הזאת? הם עצמאים לכל דבר. התביעה הזאת מסתמכת, כפי שאמר בו, אז כנראה כמה עובדים מתוסכלים, אינני יודע בדיוק על מה, וזה לא יותר מתביעת הפחדה, צריך להבין את העניין, כמו שבועז הגדיר בצורה מצוינת, בית הדין לעבודה, זה זרוע של ההסתדרות, הזרוע הביצועית נקרא לה, הזרוע השיפוטית, סליחה, נקרא לה. תראו, אני מאוד חושש מהתביעה הזו, אני חושש ואני מבסס החשש שלי על שורה של פסקי דין במהלך השנים האחרונות, שמראים איך מיד ישראל הופכת לאט לאט לאט, בעצם מקשה את החיים על כל התעשייה ועל כל העובדים ועל כל הפרויקטים הכל כך חיוביים האלה של, של הקדמה. של יש הידרדרות? אתה רואה הידרדרות בפסקי דין? בוודאי, בוא נעשה סדר, תראה. עד לפני משהו כמו 10 שנים, בית הדין לעבודה היה מרוסן באופן יחסי. יש תשורה של פסקי דין גם בשנות 90, גם בבית הדין הארצי לעבודה וגם בבגץ, שאתה רואה שמרסנים את הוועדים. יש לנו בגץ חטיב ובגץ בזק, שראינו איך בית המשפט בא וקובע באופן ברור שיש שביטות פוליטיות שהן אסורות על פי החוק, אני לא מרשים את זה, שיש תחצת הפרדה בין רצון הבוח, בין מה שהמחוקק קובע, לבין מה שכל מיני אנשים פרטיים חושבים שנעשה להם עוול כזה או אחר. צריך להפריד בין הדברים. בשנים האחרונות אנחנו רואים באמת שורה של פסקי דין שפשוט מרסקים את העצמאים. ובואו נתן לך דוגמה. לפני כמה זמן, שבועיים בערך, אפילו שבוע, היה פסק דין לבית משפט רגיל, כנגד המסעדה של שגב משה. אנחנו זוכרים את הפסק דין הזה, מה קרה שם בדיוק. באו חבורה של גברים וטענו שהפלו אותם לרעה, כי נתנו הנחה לנשים ולא לגברים באיזו ארוחה. אוקיי. ובית המשפט קיבל את התביעה הזו, וזאת שערוריה אחת, למשל. עכשיו, אם נלך לבית הדין לעבודה, אנחנו נראה שלפני כמה שנים, מאותה 3 שנים בערך, הייתה השביתה של ועד חברת חשמל, אם אתם זוכרים, עד המקרה הזה. ב-2017 חברת חשמל החליטה שלא מתאים לה שהוא רוצה לעשות רפורמה. להפריט למעשה, כן. לצור החשמל בישראל, והעובדים שלה פתחו בשביטה. באה המדינה ואמרה שהיא לא מוכנה לזה, הם הלכו לבית הדין לעבודה, שקיבל את הטענות שלהם אחד לאחד, וקבע שהם יכולים לשבות, גם אם זו הפגנה פוליטית. כן. זה דוגמה פשוט מזעזע. טוב, אנחנו אולי, אתה יודע, יש שם גם עוד פסק דין חדש של בגץ, על הריסת עוד יישוב, כמובן השופט ניל הנדל, נגד ההריסה הימני ביחיד בהרכב, השופטים השמאלנים בעד ההריסה. אולי, אתה יודע, במקביל לתהליך שבאמת התחילה הילד שקט של להכניס שופטים שמרנים לבגץ, לבית המשפט העליון, צריך להכניס שופטים קפיטליסטים, ליברליים, כלכלית, צריך להכניס, אבל לבתי אם הזכרת את הילד שקט, אז אני אציין פה משהו. בקצרה. אני מסכים איתך שצריך כן. להכניס שופטים קפיטליסטים, אבל דווקא הילד שקט היא חלק מהבעיה פה. הילד שקד, בתקופה שלה, עברו הרפורמות שנקראות תקנות סדר הדין האזרחי החדשות. התקנות האלה הן למעשה חוק יסוד, כבוד האדם וחירותו מספר 2. זה תקנות נוראיות שהולכות להרוס את הענף המשפטי, עורכי דין רבים כבר יצאו נגדו,
וכל מה שהתקנות האלה עושות, הן מקבעות את המהפכה החוקתית, וקובעות שלישראל יש חוקה, למעשה. וזה דבר מוזר, כי אין לה חוקה. עכשיו, איפה עוד הבעיה פה? במקום להתעסק בבעיות... זה בא לידי ביטוי באופן פרקטי. במקום לעסוק בבעיות של המהותיות של מערכת המשפט הישראלית, לעסוק בבגץ, בזכות העמידה, בבתי הדין למשפחה ובבית הדין לעבודה, הן עוסקות רק בפרוצדורות אזרחיות רגילות, הן מונעות מעמידיהן את הזכות להביא דעתו בבית משפט, כי מגבילות אותו 10 עמודים, למשל. והן לא עוסקות בבעיות האלה. עכשיו, אוחנה עצר את זה, ניסנקורן, שממשיך את זה, כמובן ניסנקורן הוא החבר שלהם. ניסנקורן ברור, החבר של ההסתדרות, אבל שנייה, אני אתן לך משפט סיום. איילת שקד מוזמנת להגיב. משפט סיום שלך. הערה, אנחנו בעיצומו של משבר כלכלי, משבר בריאותי, עסקים מתמוטטים, מאות אלפי מובטלים, לא היה דבר כזה במדינת ישראל, ובתי המשפט עלולים עכשיו להרע את הסיטואציה עוד יותר, על איזה שהם יהרסו את המנגנונים שמאפשרים עוד לשרוד. כן, וצריך להגיד שחברת וולט אמרה שאם היא תפסיד בתביעה, אז היא תעסיק את השליחים כסחירים, אבל מי שיפסיד זה בעיקר השליחים, או רק השליחים. אנחנו חייבים לסיים, אנחנו נדון. נקודה אחת, גם שאתה רק 5 שניות. כן. מי שלא יודע איך בתי הדין העבודה עובדים, בדיון יושבים גם שופטים, נציג העובדים ונציג המעסיקים. אבל מי הם נציגי המעסיקים שיושבים שם? אנשים מלשכות התעשייה, מלשכות התאחדות התעשיינים, כל מיני התאחדויות כאלה. ומה רבה הם? שהם למעשה הם חלק מיוקר המחיה הישראלי. יוקר המחיה הישראלי, אנחנו, זה לא רק חרדים שאנחנו, וערבים, זה בתי המשפט. זה דבר שאנחנו אולי נדבר עליו במועד המחיה, אחר. זה יוקר המחיה. בועז ארד ממייסדי התנועה הליברלית החדשה, ויעקב כהן, עורך דין משפט מנהלי וחוקתי. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה לך. נושא מאוד חשוב. פרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם דוקטור, עם רועי וולף, דוקטורנט בבר אילן, עדיין לא דוקטור. למה? קראתי לך דוקטור, כי אנחנו גם עם דוקטור גרי זייץ ממגמה ירוקה חיפה. אז עוד מעט אנחנו נהיה איתך עם עניין מאוד חשוב, ועכשיו אנחנו מתחילים איתך, רועי. תשמע, אנחנו מדברים פה על כמות המובטלים, לשכת התעסוקה אומרת שיש 21% אבטלה, ביטוח לאומי אומר שיש 14%, ועל המס אומרים שיש 12%, נכון. וזה הממשלה מסתמכת על... זה מטורף. על מי הממשלה מסתמכת? הממשלה מסתמכת על הלמ"ס, שזה בעצם הנתון, איך הלמ"ס... שהממשלה אומרת, רגע, עוד משהו? הממשלה אומרת שפחות מ10% מפסיקים לשלם מהאבטלה, מפסיקים 30 יום התראה, אבל מפסיקים לשלם... אז זה בטח בכל הלמ"ס, כן. עכשיו, על הלמ"ס... מה ההבדלים אבל ביניהם? אז בואו נתחיל. הלמ"ס, שבעצם הממשלה מסתמכת עליו, אנחנו מתחיל בעצם ממנו, הוא עובד לפי סקרים בינלאומיים, אוקיי? הוא הולך לפי סקר. והוא שואל שתי שאלות את האנשים. שאלה ראשונה, האם אתה עובד? אם הוא אומר שאני לא עובד, הוא ממשיך את השאלה הבאה, האם אתה מחפש עבודה? אם הוא אומר שהוא לא מחפש עבודה, אז הוא לא נחשב למובטל. עכשיו, זה קצת מצב אבסורדי, כי יש הרבה אנשים שלא מחפשים היום עבודה, כי בתחום שלהם אין כרגע מה לחפש עבודה. הרוב לא מחפשים עבודה, כמעט אף אחד לא מחפש עבודה, אני בעלם לכם מגיעים ל-12%. אז שוב, זה סקר שעובד על פי נתונים בינלאומיים, אבל הם תקפים לא לתקופת הקורונה, ולכן הלמ"ס זה משהו שהוא מאוד מאוד בעייתי. נתחיל, ואחר כך אנחנו עוברים בעצם לשיקת התעסוקה, שבעצם זה הפרמטר שמוסמך בעצם לפרסם. הם מדווחים על 21%, שזה נכון לבוקר 849,000 מובטלים, 500,000 מתוכם בחל"ת, וזה כולל בעצם את כל מי שמחפש עבודה, כולל עצמאים, חיילים משוחררים, אנשים שאין להם את התקופה. לא כל מי שמחפש עבודה, כל מי שנמצא בחוץ. כל מי שנמצא בחוץ ומחפש. מי שמחפש עבודה זה ב-12% של הלמ"ס. לא, 12% של הלמ"ס זה בסקר שהם עשו. זה לא אומר זה בסקר. זה בסקר. כל מי שמחפש עבודה ודיווח להם, עכשיו, לשכת התעסוקה, כשמה היא, היא אמורה לחפש לך התעסוקה. זאת אומרת, אנשים שיודעים שהם גם לא זכאים לדמי אבטלה, מנסים דרכם לקבל אולי תעסוקה או הכשרה מקצועית. זה לא אומר שהם יקבלו. ואז אנחנו מגיעים לנתון השלישי, של הביטוח הלאומי, שהוא בעצם משלם למי שדיווח. והוא מדווח על 600,000, על 14%, שזה אנשים שבעצם זכאים לאבטלה. זה אנשים שמקבלים את הכסף. נכון, ויש פה פער בין לשכת התעסוקה של 250,000. איפה הפער? קודם כל, 500,000 מקבלים דמי אבטלה, 100,000 אנשים הם בעצם אנשים שקבלים הבטחת הכנסה, זה מובטלים כרוניים שכבר הרבה זמן מקבלים רק הבטחת הכנסה, ו-250,000 זה אותם אנשים שבעצם לא זכאים לקבל דמי אבטלה, כי הם עצמאים, כי הם חיילים משוחררים, כי אין להם את תקופת ההכשרה, ולכן נוצר הפער הזה בעצם. עכשיו אתה שואל, מי בעצם מובטל ומי לא? ברור שזה האנשים האלה הם מובטלים. עכשיו, איפה הבעיה בלשכת התעסוקה? זה שהם מקבלים את הדיווח מהציבור. הציבור מדווח להם שהוא באבטלה, אבל כשהוא חוזר לעבוד,
לא כל אחד מדווח להם, הוא חייב לדווח כדי לקבל מהביטוח הלאומי את הכסף. אבל כשהוא חוזר לעבוד, לאו דווקא שהוא ידווח להם שהוא חזר לעבוד, ואז בעצם נוצר פה פערים. והם שלחו עכשיו, אני בדקתי את זה איתם, הם שלחו הודעות טקסט לכל ה-800,000 איש, חצי מיליון חזרו אליהם, 300,000 הם עוד מחפשים תשובה, האם הם חזרו לעבודה או לא. עד שביטוח לאומי יעלה על כל הבלגן שקורה, זה ייקח עוד זמן. אז מה הנתון הנכון? ממשלת ישראל אומרת שהנתון הנכון זה של הלמ"ס, 12% אבטלה. מה הנתון, או שזה הנתון לפחות שמתחשב בגלל? הנתון האחרון הוא בין 600,000 ל-850. וזה מכיוון שאני לא יודע מתוך בין ה-600 ל-850, כמה אנשים באמת חזרו לעבוד וכמה הם לא חזרו לעבוד, כי הרבה פשוט לא דיווחו לשכת התעסוקה. המספר שלנו בעצם נע על סביבות ה-15-16%. זה המספר האמיתי כרגע. איך קורה בסטארט-אפ ניישן שלא יודעים, אתה יודע, המספר כל כך גדול הוא לא קיים בעצם. הוא לא קיים במציאות, כי כל אחד מסתכל על זה בצורה אחרת. שוב, הביטוח הלאומי לא אמור לדווח. אלה שחוזרים לעבוד, אתה יודע, מקבלים את השכר, וזה אמור להיות באיזושהי מערכת, אבל אבל זה לוקח זמן עד שמודים על זה, והמערכות מיושנות, ולא תמיד מסוכנות אחת לשנייה. אז בוא, אז בין 12-21%, שזה יפה, זה היפוך מספרים. יותר 16%. כן, תגיד לי, אנחנו דיברנו על מדברים על תקציב המדינה, תקציב חד-שנתי, דו-שנתי, אבל אף אחד לא דיבר על התקציב עצמו, לא שמעתי אנשים אומרים, אני רוצה למשרד שלי יותר, אני רוצה ככה לתיירות, לביטחון, אף אחד לא דיבר על הכספים עצמם. אף אחד לא מדבר, כי התקציב המדינה, ניקח אותו סתם 7 שנים אחורה, ב-2013, התחיל ב-309 מיליארד שקלים. היום הוא עומד על משהו כמו 400 מיליארד, 397, האחרון שאושר במדינת ישראל. כל שנה הוא עולה בערך משהו כמו 5%, ותמיד השרים מגיעים בדרישות. אני אקח לך דוגמה מהמחקר. אף שר לא הגיע בדרישות, נכון, למה? אף אחד לא מגיע בדרישות, כי פשוט אין כרגע תקציב. עכשיו, התקציב האמיתי בעצם מתנהל איפה? בכנסת ישראל, כל שבוע, כאשר יש תקציב מאושר, בין 10-15% מהתקציב משתנה, כל שבוע בעבורות תקציביות בוועדת הכספים של הכנסת. שם בעצם מתנהל התקציב. לדוגמה, בתקציב החינוך, אנחנו מתחילים שנות הלימודים. למה רבים על התקציב כשעושים אותו, אם בעצם, כמו שאתה אומר, בוועדת הכספים, ואתה היית יועץ ליושב ראש ועדת הכספים, אז אתה יודע בדיוק איך זה מתנהל. אם כל שבוע בוועדת הכספים דנים, ובין 10-15% מהתקציב אפשר לשנות שם, למה רבים עליו כל כך בהתחלה? רבים עליו, כי זה בעצם הבסיס שמתחילים איתו, ואז כל אחד מתחיל את הבסיס של התוספת, ויודע שמפה ועלה הוא יכול רק להמשיך ולהשתפר. זאת אומרת, למה בעצם לא מכניסים את כל השינויים התקציביים לתוך התקציב עצמו? כי משאירים חלק למשחק הפוליטי ולחלק לדברים האלה, יודעים שאם זה נכנס לבסיס תקציב, אז שנה הבאה זה, זה כבר נכנס, אז אני רוצה עכשיו, כן. אני כבר לא צריך, אני רוצה עכשיו משהו חדש. קצת עובדים, קצת עובדים עלינו. קצת עובדים, אבל ועכשיו כשאין תקציב בעצם עד סוף שנה, זה משחק קצת אחר. נכון, אי אפשר להעביר שום תקציב, ואני רק נתן דוגמה שוב, מה שאני חוזר למחקר שלי בחינוך, תקציב החינוך גדל במשך עשרות שנים כל הזמן, אבל הוא לא גדל רק בגלל שמספר התלמידים גדל. אז אם שר חינוך בא ואומר, אני הצלחתי להגדיל תקציב החינוך, זה לא בגלל שהוא הצליח לעשות משהו כזה, בגלל שמספר התלמידים גדל, צריך יותר מורים, יותר משכורות, רוב התקציב של החינוך הוא הולך על פי משכורות. ואכן עכשיו, תמיד רואים עלייה בגרף של תקציב החינוך. כן. טוב, אז בואו נראה מה יקרה. כרגע יש לנו תקציב רגע, אין לנו כלום, עד אין לנו שום דבר. אנחנו הולכים על, כן, תקציב הולכים על אחורה, עם תוספת של 11 מיליארד, כן. שבעצם שר עד 23 דצמבר, ואז נראה מה יקרה. ואז נראה אנחנו עוד נקרא לך, נזמין אותך לפה כדי לדבר על התקציב, אני מניח לא מעט פעמים. מקווה שיהיה באמת חשוב. בהמשך, כן. רועי וולף, אוניברסיטת בר אילן, תודה רבה. תודה לך. ואנחנו עכשיו לעניין אחר לגמרי, דוקטור גרי זייץ ממגמה ירוקה חיפה. משרד הגנת הסביבה אחרי 72 שנה בעצם, טוב, לא קיים 72 שנה, אבל בא ואומר שצריך לסגור את חוות מחלי הנפט בקריית חיים. נזכיר שיש שם חווה עם 40 מחלי נפט בלב אזור מגורים, נכון? נכון. מה הבעיה בעצם? אז משרד הגנת הסביבה גם אחרי 72 שנה עדיין לא אומר שצריך שהגיע הזמן לסגור. הם בינתיים עשו שימוע למנכ״ל תשן, ובעצם תוצאות רשימה של שימוע זה עדיין לא פורסמו. מה שכן יצא בינתיים לתקשורת זה שמנכ״ל תשם בעצמו אמר שאי אפשר לקיים מפעל כזה קרוב לבתי מגורים. חשוב להבין שהמתקן הזה הוא הוא יכול להגיד, אבל אתה יודע, הוא אומר, כי הוא צריך להגיד משהו, אבל זה לא באמת משמעותי האמירה שלו. מה שמשמעותי זה שיעשו משהו. אני חושב שבאמירה הזאת מסתתר משהו מאוד משמעותי. כי בעצם הוא יודע הכי טוב מה מצב התשתיות שם, הוא יודע הכי טוב מה מצב המיכלים שם, הוא יודע כמה מיכלים שלו דולפים בערך, אני בטוח שגם הוא לא יודע את הכל. אנחנו כולנו יודעים, אנחנו כולנו יודעים. אבל הוא גם יודע כמה אנחנו קרובים לאסון, ואף אחד לא אוהב לקחת אחריות על האסון. תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. אני הייתי באיגוד ערים, חיפה, ואני שאלתי את משרד הגנת הסביבה שם ואת איגוד ערים על המיכל שחצי מפורק,
כולו חלודה, ליד דגניה 75, הבניין המסכן שם, שגם ככה מת ליפול, וכולו מחורר, והכל נכנס לשם, ואי אפשר לאטום כלום. ואני שואל אותם, תגידו, מה זה המחל עם החלודה הזה? ואז הם אומרים לי, זה רק בוצה. מה זה בוצה? זה 40 מחלים שדולפים נפט כל הזמן, לוקחים את האדמה, שמים אותה עם כל הנפט במחל, חלוד, מפורק, קרוב לבתים. רק הוא יודע מה קורה, כולם יודעים מה קורה שם. נכון. האמת התמונה הרבה יותר חמורה. כי בעצם מה שאתה מתאר זה איזושהי בוצה שיכול להיות שיש שם נדיפים, יכול להיות שאין שם נדיפים, אבל דמיין לעצמך מחל כזה ענק, עם איזשהו חור שיש שם את הנפט, יש שם את החומר גלם, כן. או איזשהו צינור שאף אחד לא יודע איפה הוא עובר, והוא דולף. ועכשיו לך תמצא את, את המקור. עכשיו, האמת, בחורף האחרון, כמעט אחרי כל גשם, ברחוב דגניה אי אפשר היה לעבור. היה שם סירחון מטורף, גורם לכאב ראש, גורם לתחלואה בסרטן, גורם לתחלואה באסמה, וכמו שאמרתי, יש שם שני בתי ספר באזור, יש שם אוכלוסייה מבוגרת יחסית, זה כל אותם גורמי סיכון, מתחברים כולם ביחד על אותו רחוב, וכשאנחנו מדברים היום בעידן קורונה למחלות נשימתיות, למחלות רקע, זה בדיוק המחלות האלה. אז לכן זה בעיה שאנחנו חייבים לפתור, ותשן זה רק חלק מבעיה הרבה יותר מורכבת. צריך לזכור שתשן זה רק חלק אחד בפאזל הזה של תעשייה פטרוכימית במפרץ חיפה, וכל התעשייה הזאת היא לא, פשוט לא מתאימה למטרופולין צומח, היא לא מתאימה לאזור שהיא נמצאת בו. התעשייה הזאת הגיעה לאזור מפרץ חיפה רק בזכות הבריטים, ואני חושב שבשנת 2020 הגיע הזמן לחשוב קדימה. בעיניי תשן זה סימפטום להכל, כי אתה רואה את הדליפות, אתה רואה את ה... עכשיו, תשמע, באירופה ובארצות הברית יש תקנים, אחת לחמש שנים מחליפים חלקים נדיפים, גם אם הכל בסדר, מחליפים אותם מתוך זהירות מונעת. פה אתה רואה מחלי נפט צמודים לרחוב. אמר לי חבר מרכז ליכוד שגר באותו רחוב, אני לא בדקתי את הנתונים, אבל הוא דיבר איתי על 80 מתים בשנה בשלוש שנים מסרטן ברחוב, 25 בדגניה, 40 בדגניה 25, שזה הבניין שקרוב למחל החלוד החצי מפורק. אני לא בדקתי את הנתונים האלה, אבל תשמע, גם הבניינים שם, הם, כאילו, אתה לא יכול לאטום אותם, כל הסביבה שם... נכון, כל עוד המחלים האלה שם... בתחנות ניטור אוויר אין שם. תחנות ניטור אוויר מספקות תמונה מאוד חלקית, אבל מה שחשוב זה שכל עוד המחלים האלה שם, אף אחד גם לא יפעל לחידוש האזור הזה מבחינת הבניינים, מבחינת האוכלוסייה. עכשיו, כמות המתים בבניין כזה או אחר, זה מספר שצריך להתייחס אליו. אבל כמובן שהיום יש לנו יותר מתים בבניין הזה, מחר יהיה לנו יותר מתים בבניין ההוא, אבל הנתונים המאוד קשים, מאוד מבוססים, זה שעובדתית ברחוב דגניה, אם אנחנו לוקחים את הפלג של אוכלוסייה של מעל גיל 65, אז יש לנו שם פי 17 יותר מקרי סרטן מאשר בממוצע הארצי. שדגניה זה הרחוב שצמוד למחלים האלה, וזה לא רק חייב להיות מוות מקרי סרטן, זה גם הרבה מקרי מחלות וכאלה. וצריך להגיד, אתה מדבר על שיקום קרקע והכל, אז דוח מקינזי אמר שהמליץ לפנות את בזן ולפנות את כל המקומות האלה, ואמר שזה כלכלי למדינת ישראל בדיוק. לשלם פיצויים ולפנות, דיבר על 10 שנים של שיקום הקרקע עד שבכלל יצטרכו לבנות נכון, שם משהו. נכון, זו נקודה מאוד חשובה, כי בעצם אנחנו מדברים כל הזמן על זה, שצריך לפנות את התעשייה הפטרוכימית, גם משיקולים בריאותיים וגם משיקולים ביטחוניים, ודוח מקינזי בעצם שם את הגורם הנוסף על השולחן, ואומר גם מבחינה כלכלית, צריך לסגור את בזן ולקדם תוכנית חילופית. נקווה שהפעם משרד הגנת הסביבה אולי עושה לפחות קולות, שהוא מנסה לעשות משהו שבאמת זה יצליח. דוקטור גרי זייץ, מגמה ירוקה, תודה רבה לך. דוקטורנט רועי פולף בר אילן, תהיה אולי דוקטורט שיגישו את התקציב החדש. תודה רבה לך. פרסומות, חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם נוגה לב ציון נדן, מנהלת קרן ואליו בריבוע, שזה קרן שמשקיעה בחברות אחראיות. תכף אנחנו נדע מה זה חברות אחראיות. אגב, זה משהו שמאוד קשור אליי, זה משהו שגם אני עוסק בו, גילוי נאות. אנחנו פה לרגל שנה להכרזה מאוד מעניינת של מנהלי החברות הגדולות בעולם, השולחן העגול, חברות שנמנות עליהן גוגל ומייקרוסופט ועוד. שהם בעצם אמרו לפני שנה, בפעם הראשונה, הרווח זה לא הדבר הכי חשוב לחברה. אנחנו תמיד התרגלנו, גם בפקודת החברות שלנו, חברה צריכה להשיא רווח לבעלי מניותיה, זה התפקיד שלה להביא כמה שיותר כסף,
ולפני שנה הם באים ואומרים, חבר'ה, זה לא הדבר הכי חשוב. מה כן הכי חשוב? אז הם בעצם, הם אומרות, אנחנו רוצות, החברות היום מחויבות לבעלי העניין, למחזיקי העניין, בעצם לא רק לבעלי המניות, אלא לעובדים וללקוחות ולספקים, ובעצם לכל מי שקשור לחברה. מה הקטע הפילנטרופי הזה? זה לא פילנטרופיה. הם הבינו שככה עושים עסקים יותר טובים. המהלך הוא בעיקר מיוחד, כי 20 שנה לפני, ב-1997 הם קובעים, אותו ארגון עצמו מדבר על זה שהחובה של החברה היא בעלי המניות. כלומר, אנחנו רואים איזושהי טרנספורמציה אחרי 20 שנה, שמבינים שהעולם משתנה, ופתאום אתה, אם אתה מנהל של החברה הגדולה, אתה מחויב לא רק לבעלי המניות, אלא בעלי העניין ולמחזיקי העניין שלך, כי אתה רוצה שהעובדים שלך יהיו מרוצים כדי ש... המניות שלך יעלו ו... אבל זה בעצם אותו דבר. זה בעצם, מנהלי החברות אומרים, אם אנחנו רוצים לשים מקסימום רווח, אם אנחנו רוצים להביא הכי הרבה כסף, ואם אנחנו גם רוצים לשרוד לאורך זמן, אנחנו צריכים לדאוג לא רק לכסף, אנחנו צריכים לדאוג לעובדים, ללקוחות, לספקים, לסביבה, ואז אנחנו נרוויח יותר. זה הגיוני? זה עובד בעולם? זה לגמרי עובד בעולם. מחקרים מראים שחברות אחראיות יותר, מסיעות תשואה גבוהה יותר. וזה גם הגיוני, כי חברות שהעובדים שלהם מרוצים, והן צריכות לגייס פחות אנשים. כלומר, המעבר של, של עוזבים וחוזרים והדרכות, הן חברות יותר חזקות. חברות שהספקים שלהם מאמינים יותר להם, הם יהיו מחויבים יותר, ואנחנו ראינו את זה במשבר האחרון. כלומר, אנחנו רואים במשבר הקורונה, חברות שהיה להם מראש כבר קשר עם העובדים שלהם, שיכלו מהר מאוד להעביר אותם, את העובדים שלהם הביתה, ולעבוד מרחוק, ועדיין יכלו לשמור על איכות המוצר. הם החברות שיכלו להמשיך לתפקד, ובסופו של דבר להיפגע פחות מהמשבר. יש שם סטטיסטיקות בעולם, נכון? זאת אומרת, היום מדדי מניות בעולם מחולקים לחברות אחראיות, מה שנקרא, וחברות פחות אחראיות. מה הסטטיסטיקות האלה אומרות? הן תומכות במחקרים? שאומרים שחברות הוגנות מרוויחות יותר לאורך זמן? כן. היום אנחנו מדברים על מעל ל-30 טריליון דולר בעולם שמנוהלים ככה. השקעות אחראיות זה לא איזה נישה. מעל ל-30 טריליון דולר שאומרים... מנוהלים על פי השקעות אחראיות. כמובן שאנחנו רואים גם מדדים כאלה וגם חברות ובתי השקעות שמשקיעות ככה בכל הנכסים שלהם. ולא רק זה... אנחנו רואים שגם המחקרים האקדמיים מראים שזה משיא יותר תשואה. יש מחקר של Deutsche Asset Management שנעשה, ובחן את המחקרים שנעשו ב-45 שנים על כל הנושא הזה של ההלימה בין תשואות לאחריות תאגידית, ורואים ש-92% מהמחקרים מוכיחים שאין פגיעה בתשואה, נהפוך הוא. אתה מרוויח יותר אם אתה משקיע בזה. ואיפה אנחנו בישראל בקטע הזה? אז בישראל אנחנו בתחילת הדרך, אבל אנחנו מתחילים. אנחנו כבר עשינו את הצעדים הראשונים, אנחנו רואים כבר קרנות, הזכרת את הקרן שאני מנהלת, אז ואליום הריבוע, אנחנו רואים את פסגות, IBI, עוד בתי השקעות, מיטב דש יש להם, אנחנו רואים... רגע, IBI, אני יודע שהם, יש להם ממש מחלקה בניהול תיקים לחברות הוגנות, ופסגות השיקו בשנה שעברה אמנה חברתית, וזה לא פעם ראשונה, הם כבר הרבה זמן מנהלים רשימה שחורה של חברות לא הוגנות שהם לא משקיעים בהם, ומיטב דש, מה הם עושים? יש להם קרן נאמנות. קרן נאמנות שמשקיעה בחברות אחריות? בחברות קשובות, ואנחנו רואים שזה מתפתח. את זה לדעתי, שיש להם קרן כזו. כן. גם מנכ"ל מיטב דש, הוא גם יושב ראש פורום קפיטליזם קשוב. קפיטליזם קשוב. אנחנו בעצם רואים שהשיח של שוק ההון מתחיל לזוז לכיוון הזה, אבל אנחנו עדיין בתחילת הדרך. כלומר, אם דיברנו על ה-30 טריליון, בארץ זה עדיין לא רומי. אבל אנחנו מתקדמים, ואני חושבת שמה שחשוב זה להעלות את השיח הזה. כי בעצם מי שמניע את זה בעולם, זה הציבור. כן. אגב, אני רוצה להגיד על זה משהו לצופים שלנו ברשותך. ישב אצלי גלעד אלטשולר לפני שנה בערך בכנס שעשיתי בבורסה לניירות ערך בתל אביב, והוא אמר משהו שהפתיע אותי כי לא ידעתי.
כשיצחק תשובה הנפיק אג"ח לדלק אחרי שהוא לא שילם את הכספים לדלק נדל"ן ולא החזיר את הכסף למשקיעים, פסגות אמרו שהם לא משקיעים באג"ח שלו. אלטשולר שחם לא אמרו, אבל גלעד אלטשולר אמר שהם גם לא השקיעו באג"ח שלו, והם לא השקיעו באג"ח שלו בגלל שהם קיבלו המון טלפונים מהציבור שאמרו שהם לא מוכנים שישקיעו מהכסף שלהם באג"ח הזה. אתם יודעים, הרבה פעמים אומרים לי, שמע, מה אנחנו לא משפיעים, מה נתקשר, מה נגיד? שתדעו שהציבור משפיע גם בקטע הזה, וזה דבר מאוד חשוב, כי בסך הכל מרוויחים יותר. נוגה לב ציון עדן, מנהלת ואליו בריבוע, וגם גרין, היא חברה שעושה גם הרבה בתחום. תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו סיימנו, להתראות לכם שבוע הבא בשעה 19:00, אחרינו ריקלין וחדשות עם ליטל שמש. להתראות.